קשר חם. היה ילד אחד שפשוט היה מאוד מאוד סגור, וכל מה שהוא דיבר הוא רק לוחש באוזן, והוא מאוד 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 סגור, ואחרי 4-5 מפגשים עם הרובוט, היה פשוט מפגש אחד, שהוא פשוט הסתכל על הרובוט וחיבק את הרובוט. אז מה זה הצעצוע הקטן הזה? אני תכף אתן לכם להחזיק אותו. הוא שוקל בערך כמו שהם תרגישו, משהו כמו 1.3 קילו. ילדי ג' אחת בבית הספר בין העדרים שבשרון לומדים היום שיעור ראשון על המוח באדיבות אבא של עומר, פרופסור לוי, שהגיע במיוחד מהמעבדה. אתם יודעים מה זה? מה זה? נכון, זה תא עצב אחד. מישהו יודע כמה תאים יש לנו בדבר הזה? למעלה מ100 מיליארד תאים. אז רגע, גמרתם לשחק עם המוח? המוח שלנו אינו עוד הקופסה השחורה כפי שכינו אותו לפני שנים. אבל בכל יום שעובר, הידע שאנחנו מפענחים ממנו גדל, ויחד איתו גם הבלבול. כמה ממאפייני החיים כפי שהכרנו אותם עתידים להשתנות. מה שאת צריכה לסך הכל להתרכז ולדמיין שאת דוחפת את הכדור קדימה. בזמן שהילדים האלה יגדלו והחוקרים יפצחו, נבין עוד אזור, עוד קשר, עוד נוירון. כמה מסובך להרכיב את הפאזל הזה לכדי תמונה שלמה שהיא האיבר המופלא הזה, המפקד העליון של הגוף האנושי.